ראינו את המחוות של האומנים שלנו, אומני ישראל, כלפי תושבי הדרום, כלפי הפצועים, כלפי חיילי צה"ל. אני רוצה שתראה מחווה נוספת, הפעם של הזמר רון שובל. רון שובל הגיע במהלך השבוע האחרון, ולדעתי הוא לא מגיע רק עכשיו במלחמה, אלא הוא עושה את זה במהלך כל השנה, אבל עכשיו יותר מתמיד, הוא הגיע לאחד הבסיסים, שימח את חיילי חיל הים, שר להם, ומיד לאחר מכן הוא חזר לתל השומר, קפץ, הוא הגיע לבקר את יאיר אב לארבעה, יאיר שהיה בכיתת הכוננות בכרם שלום, גיבור ישראל, אין מה לומר, הוא החליט להקדיש שיר מאוד מיוחד לו ולאשתו, ותראה את התגובה של אשתו שם, מבית החולים. בואו נראה. גיבור. אותו יאיר. אתה יודע מי כתב את השיר הזה? חידת טריוויה. מי כתב את השיר הזה, דנה? לפעמים היה סוער ואין גלים, גם אתה. מי כתב את השיר הזה, בולשטיין? ארקדי דוכין. תתעוררו על עצמכם. תתעוררו על עצמכם, זה ארקדי דוכין. איזה הפתעה. כן. כן, יפה. מדהים. וכמו שהוא אמר, באמת, יאיר, אותו יאיר, גיבור ישראל, שיבריא בעזרת השם, נאחל לו מכאן רפואה שלמה.